הקשב. השנה נגיע מוכנים ונעבור את ערב החג בשלום. את, דוד שלך פותח בשיחה על פוליטיקה. איך תגיבי? משיחה את דעת כולם באמצעות חתול חמוד. יפה. אתה, גיסתך מראה לך תמונות של הקקי הראשון של התינוק שלה. מה אתה עושה? עוקר לעצמי את העיניים עם מזלג. טוב מאוד. את, דודה שלך שמה לך בצלחת תוספת גפילטה בזמן שאמא שלך שואלת מתי תתחתני. מה את עושה? דורכת את המסור החשמלי ומנסרת לכולם איבר חיוני אחד לפחות. יפה מאוד. אתם מוכנים. ואל תשכחו, מה שלא יקרה, אל תיתנו להם לקחת אתכם בחיים.